משה, נו באמת, למסור, למסור. לא, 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 לא במקרה שלה. עומק, עומק! מה, איזה סנסציה. למיכל! איזה דרמה. יאנה, כן! יאללה, יאנה! מילה ברור. מה זה? חפוזה. את אחראית על ה... לא, אני צריכה פה. יאללה! אני מעודדת מה? אני מעודדת מה? בואי ניקח! צריך לדעת מה? אני כאן אמורה לקשור לי את השיער, אבל אני לא פה. כן, אני תמיד נוכל... רגע, את יכולה להשאיר את הזה למעלה ואז נשאר למעלה. איזה שיתוף פעולה שזה היה. שאתה אחורה בבקשה, יש פה ליימן שרץ פה בכיוון, מסכנים של העולים ליפול. לעלות מקו, לעלות מקו. יאללה חיפה, לאופי של המשחק! יאללה! היי, אנחנו מקובצות. אה, טוב, זה כן, רצה בצד. יופי! תמיד רצה. חזק, יאללה! היא תמיד צריך להפעיל אותה בהתחלה. רואה מה התכוונתי? זה רוני, מי צריך, זה מה שאמרתי לה? היא יפה כזאת. מה זה יפה כזאת? איזה מספר היא אכפת לי שיפה מלכת להתחיל לחברות? ככה את מי מזהות, אני לא צריכה להסתכל על המספר. אני אוהבת איך שאת חושבת. שם, את רואה? למה? זה קני. זה קני, לא, בדיוק. אני יודעת, אני הפעתי לך. זאתי שעושה ככה? כן, זאת. אותה תורידי. זהו, אותה צריך להוריד בהתחלה, כאילו, עוד בלי שהיא תמיד, הם גם תמיד עושות ככה, הווינג שלהם תמיד עושה מספריים עם רוני, והם יופי. תמיד, זה אותו התרגיל. אה, תשע. יואי, יאללה! רוצי! את הסוף! את הסוף! יופי, יאללה! מה היה? בסדר. שמישהו היה שומע. איפה ג'ילבר? יופי! ריטה למשה! למשה! יופי! יופי, אני! הם לא בעומד. מה זה? מה היה? סטרם. אני צריכה להתרכז במשחקים, אני צריכה לדעת איך כל אחת משחקת כדי. במקרה שהכניס אותי, תעשה לי.
רגע, לבי משתתפה שם. יאנו! משה איתך! וואו! יופי משה! יופי משה! ולכן טוב חן תעזרו לה כן באמת אתם מתפזרות לא בסדר בסדר לריטה לריטה אף אחד לא הספיק לקרוא את זה. אם אף אחד לא נוגע בזה, זה יצא מהדלת. נגמר, נגמר המשחק. הלו, מחצית אולי? נכון, 7 דקות, זהו. 8 כבר. מחצית! אין סופט מחצית! שוברת לה את המפרקת בכתפה זה הסוכן פעמים עדיף שלא הן ממש מהירות, אם לא מורידים אותה בהתחלה אז בוא שיתו ואין טעם אני רוצה את זה אני רוצה להחזיק את זה
הם כל הקבוצות של השבועות. סליחה. באמת. הוא התגרש מהירותי. הוא התגרש. אנחנו בתוך המגרש, לא? רגע, רגע. סליחה, סליחה. ג'לבר! טוב, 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 איי, טוב, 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 טוב,
טוב, טוב, טוב, טוב, טוב, טוב, טוב, טוב, טוב. בבינה הם לא נכנסים. האמת היא שמה שאתה רוצה לתת לך, זה לא, זה יצא זול, אבל... אני רוצה! מה שאתה רוצה? אני רוצה. רול קו! טוב! איך הוא ימינה? איך הוא ימינה? אני באמת אשרון זה. מה שקורה שזה... היום, פשוט אפשר מבין כל הארץ. שבע דקות, זהו. שם הבית של יש, אה? זה בספורט קייס, לא יודע, טוב לפעמים. הגנה! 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 תעלו להגנה כבר! קו, קו, עומד! Yeah.